אני לא דואג לעצמי, אני דואג למשפחה. אם יש צבע אדום, אני יודע לאן לברוח, אבל יש כאלה שלא יודעים. העץ קודם כל רוצה לגדול! שדרות היום נמצאת בתוך תווך של מאבק. כלומר היום למשל שהטרור או החמאס רוצה לפגוע בארץ ישראל, הוא יורד את הקסאם, וזה הקסאם שמלווה אותנו שנים. מה עובר לך בראש ב15 שניות האלה שהשחר אדום? מה עובר לי בראש? מאז שנפצעתי, אז חוזר לי כל הזמן, כל אותו סרטים שהיה. פלשבקים כאלה? כן. מה קרה? נכנסו רסיסים לידיים. התורה נותנת לנו מסר. והמסר הפשוט הוא כי האדם הוא עץ השדה. העץ עושה שני דברים. העץ כל הזמן מכה שורשים פנימה, והוא גודל. פה יש להיות מוגן, אפילו הבית ספר לא מוגן. בצפצפה שאנחנו קולטים אותה כבר נשאר איזה 3 שניות לצאת. יש לנו מקומות מוגנים ומה כזה מפני שמאלה לתוך לא, זה לא יחדור, זה טוב. זקי עליו, מה זקית עליי? אני לא מרגיש מוגן. אמרתי, מה אכפת לי, זה לא יקרה כלום. עד שיום אחד הייתי קצת למטה והלכנו לשחק כדורגל, היה צבע אדום. אני הייתי בחוץ וכולם היו בתוך הכניסה. ראיתי ככה את הקסאם נופל, בום. זה היה ממש לידינו ומאז אני מפחד. כשאנחנו היום הולכים ונותנים 300 עצי דקל לזכר נופלים, אנחנו אמרנו לתורמים שאנחנו בעיקר, ואני לא מתבייש להגיד את זה, אנחנו נותנים את זה למען עצמנו. יצא לכם דבר אחד ואני מקווה מהשיחה הזו, ומהנטייה היום, יצא לכם להביא פנימה אל עצמכם. מה אתה מרגיש שיש את השחר האדום? אני מרגיש כאילו זה נופל כאן. איפה נרוץ, לאיפה נראה? מה לעשות? גם המשפחה וגם החברים. רק שלא יהיה קרוב לבית. על המשפחה והחברים. תשמחו ישר, שתפריחו שיהיו לכם פירות, ושתהיו האנשים הכי טובים בעולם.